המלכת את חברך, אתם יודעים את זה, להמליך את החבר, להמליך את החבר, לעשות אותו מלך, להתנהג אליו בכבוד, באהבה, בהערכה, בחיבוק, בנתינה, בדאגה. וואו! זה היה הרב עובדיה. ותיהם למדו ודרשו את התורה וקיימו אותה באיברים שלהם. הרב עובדיה בוכה ביחד עם מי שהיה מגיע אליו לבכות, בוכה עם האלמנות, בוכה עם היתומים. יש לי גיס, עליו השלום, לפני 20 שנה בערך, נרצח הרב שמעון חדיף, מי ששמע עליו. היה בלגן בין משפחות של פשע, אז אח שלו קצת, לא משנה, אני לא אכנס, אלה הרגו את אלה, אתם יודעים שם, זה, היום אתה הורג, מחר הוא הורג, ואז רצו לפגוע במשפחה הזאת, הלכו, הרגו את ראש המשפחה. גיסי, אבא לעשר ילדים, אברך צדיק, יסוד העולם, אין דברים כאלה. מספר לכם על סיפורים, אתה לא תאמינו. שמו לו מטען באוטו, מוצאי שבת, בום! אי אפשר לזהות את הגופה, הוא היה חרוך כולו. אלמנה עם 10 ילדים, בת 40, הרב עובדיה בא לנחם אותה, הוא בכה ביחד איתה. אי אפשר לשכוח את זה. אתה ראית בן אדם, לא בשלום, אני נציג המשטרה, אנחנו משתתפים בצערכם. לא, לא. מה זה שיתופי מבואות? מה זה, איך משתתפים בדיוק? הולך. לא שאני בא חלילה לזלזל במישהו. אנחנו לא במדרגה הזאת. תהיה נציג, רק מה אני רוצה להגיד לכם. תהיה נשיא משטרה, תהיה ראש הממשלה. בחיים, בחיים, תעשה סלטות בעריך הלב, כמו של תלמיד חכם, של גדול דו. בכה. נחם אותה, דיבר על ליבה. אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את זה. המלכת את חברך להיות נושא בעור עם חברו, להרגיש אותו, לחבק אותו, לתת לו להרגיש הצרה שלך היא הצרה שלי.